שלום, הייתי רוצה לחזור לריקוד שלווה, אחד הריקודים היותר ישנים שלי, עם שינוי קטן מהוורסיה המקורית, יחד עם מלי. אנחנו מתחילים עם רגליים ימניות, עמידה קשקשית, ידיים גובה כתפיים, הולכים. צד נקודה, צד נקודה, משקל לפנים לאחור. הבת יוצאת החוצה, היא מתיחה וחוזרת פנימה. פנימה, 1, 2, 3, החוצה, 2, 3, לפנים, חצי פנייה וחוזרים בחזרה. כל זה חוזר פעמיים, 1 ו-2, משקל 4, 1, מתיחה, חוזרים חזרה, פנימה, 1, 2, 3, 4, חצי פנייה וחזרה. פעמיים, קטע ראשון, כאן יש לנו מעבר, הבת, בלי לעזוב ידיים, יוצאת החוצה בסיבוב, מתיחה, מחליפים מקום, עוזבים ידיים ימניות והולכים שלושה צעדים עם שיוף, בן מסיים בפנים, עם כתף ימין למרכז המעגל, זה המעבר. הפזמון, פתיחה, נגיעה, סוגרים נגיעה, סיבוב, שאייה, לאחור, מחליפים מקום, בשתיים וטוויסט קטן, הופ, ואותו דבר, כשהבן בחוץ, שתיים, סיבוב, שאייה, נותנים יד ימין לבת, נכנסת ומסתדרת להתחלה, שוב עם הטוויסט הקטן והכל מתחיל מההתחלה. אנחנו נעשה את זה מנגינה. על המחנה נדלק ירח, על המעל כוכב זורח, והזמן כמו גומי מתמרח, ליל שבת בלי טעם ובלי ריח, והשקט את הלב קורח. זומים שלווה ולא עושים שום דבר, זומים שלווה ועוד שבוע עבר, השבת בכלל אינה עוברת, כבר קראנו את עיתון שבצים להרת, איזו מין שלווה ולא עושים שום דבר, איזו מין שלווה ועוד שלום הבא, אף נכתב ממך עוד לא הגיע, עוד מעט המפקד יופיע,